מתה לעשות עם זה כבר לוקים. אימא, החצאית הזאת מושלמת. טוב, דמיינו איתי, אוקיי? ברבור שחור עם השמלה הזאת. הלאה. עוד חצאית מהממת, קרבו אינדיאנית. יש לי פה חצאית לבנה שמתאימה כזה לתחפושת של צועניה. חותלות ורודות, כי אמרתי אולי אני אתחפש לסוכריה עם סכרת. מה זה? צריכה להסתכל בשיין. כן, גלימה לערפד. קראתי כזה גם דם כזה נוטף. יש לי פה קעקועים של חתכים ודם לערפד. זה פתאום נראה לי רקדנית בטן. נכנס לנערת 90s, דעתי הוא יישב עליי פצצה. עוד חצאית שחורה, כפפות החרה לידיים. זוכרות את הברבור השחור? ניבה שחורה תמיד טוב שיהיה. קשת הורסת כזאת, עגילים של סוכריה, סיכה לקרבוי, טופ לבן תמיד טוב שיהיה, גרביון רשת נצנצים, נוצות לאינדיאנית, גרביון רשת שחור לכל התחפושות השחורות. אני הסנאית. כנפיים לברבור השחור. החולצה הזאת הורסת לצועניה. או לקרבוי, אני כבר לא יודעת. מלא דברים קטנים, אוזניים, מדבקות, עגילים. מעלה פלטפורמה, ולא נעים לי להגיד לכם שיש עוד המון דברים, אבל הסרטון צריך להיגמר מתישהו, אז פשוט תעקבו לחלקים הבאים שאני מרכיבה בהם את הלוקים.